אז קוראים לי אורלי, ואני יועצת ארגונית, חברת ברק בן שלום. דרור הגיע לפנות את המשרד, עשה עבודה יוצאת מן הכלל, ממש תענוג, כיף, נוכחות נעימה, עבודה יסודית, יוזם, 10. אני מאוד רוצה לראות פינויים בעיקר על התגובה המהירה של הפינוי וההתייעלות. אני לא חושב שזה יהיה כל כך מהר וכל כך מקצועיות וכל הקיפיקס, רק ככה אני יכול להמשיך בנראה. קוראים לי אברהם, ואני ועד הבית של המרד 13 ברעננה. דרור הגיע הבוקר לפינוי עליית הגג. קודם כל הפתיע אותי בדייקנות שלו, הוא אפילו הגיע 10 דקות לפני המועד שקבענו. עשה עבודה יפהפייה, בשביעות רצוני המלאה, והפתיע אותי גם בהגינותו בנושא החיוב, ואין לי אלא לומר שבחים עליו. שלום, אנחנו מאוד ממליצים על דרור, בא בזמן, עושה את העבודה, נחמד, תענוג לעבוד איתו. שלום, דרור בא לפנות את הדירה של אמא שלי, שנפטרה לפני חצי שנה. הוא היה מקסים, הוא פינה את הכל, הוא בא בזמן, הוא היה מדויק, לא יקר, פשוט הוריד ממני דאגה גדולה. אז אני ממליצה עליו בחום. הגענו לדרור דרך אינטרנט, היה מאוד מדויק בעבודה, הגיע בזמן, עשה בדיוק לפי הסכם. כל דירה נשארה ריקה, המדרגות, החדרי מדרגות, הכל מדויק, עבד 5 שעות.